יש לנו בפרשה מצוות שילוח הקן, כתוב פסוק, שלח תשלח את האם ותבונים תיקח לך, ואז אתה זוכה להאריך לסיומים. הייתי צעיר, מישהו שאל, מה זה האכזריות הזה? שהקדוש ברוך הוא אומר לך, לשלח את האם ולהרוס את כל הקן של הציפור, איזה מצווה זה, ואז אתה זוכר להאריכות סיומים. אומר רבנו בחיי, מצאתי רבנו בחיי, שהוא אומר שזה לא בגלל ששלחת את האם. השכר שאתה מקבל, כי גרמת פה רחמים על כל עולם. כתוב, כשאתה שולח את האם מסתכל מרחוק מה אתה עושה עם הבנים או עם הביצים. כתוב שמה שהוא רוצה, שאתה לוקח את הביצים, והוא רוצה לאבד את עצמו מדעת. מגיע שר העופות, שר שאחראי על כל העופות, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תראה כמה הציפור הזה סובל. ואז זה מעורר רחמים על כל עולם, וזה ניצולים, כל העולם ניצולים מהדינים, ובזכות זה אנחנו זוכים לאריכות ימים. הזוהר מוסיף פירוש קצת אחר, הוא אומר שכל המלאכים מגיעים לפני הקדוש ברוך הוא, תראה איזה צער יש לציפור הזה. ואז הקדוש ברוך הוא מחזיר להם, הוא אומר תראה איזה צער יש לנו ולבנים שאנחנו ככה, אין לנו בית המקדש. ואז זה מעורר שהקדוש ברוך הוא ככה מקרב את הגאולה בזכות המצווה של שילוח קן. בזכות זה מקבלים את השכר של אריכות ימים. צריך לשים לב, איך יודעים אם זה האבא או האמא. אם זה בלילה אז יודעים שזה האמא, ביום האבא יושב. לכן צריך דווקא בלילה לשלוח את האם, וזה גם שיהיה ראוי לאכילה. יש סיפור של הרב עזרא עטיה, שהוא היה ראש שבט פורת יוסף, הוא היה מוסר שיעור דף היום מכל יום, שהגיעו לגמרא בחולין, שם יש מצוות שילוח הקן, אז הם למדו שם, הגמרא שואלת איך יכול להיות שהקן נעשה, אחד עשה קן על ציפור, על ראש של בן אדם. ואז אחד מהשומעים את השיעור אמר, איך זה יכול להיות? מתי מצאו כזה דבר? מה הגמרא שואלת? בדיוק היה אחד שם שהיה בהודו, הוא אמר, אני ראיתי עכשיו בהודו, ואחד יושב שם בלי לזוז, והסיפור עשה עליו כן. רואים שכמה שהתורה אמת, שכוח גוד שבס.